טוב, אז הנה, עכשיו אני מצלמת, את לא חוזרת בה. לא חוזרת. את עושה איתי את הניסוי הזה. בדוק. בדוק. 100%. אז אני ואלינור דיברנו, והחלטנו שנמאס לנו. ממחירי בגדי ים בארץ. וכמה אז ראינו את הבגדי ים האלו בכנס הזה שלקחת אותי? של 400 שקל של בגד ים. תקשיבי, 400 שקל לבגד ים זה... סליחה. החלטנו לעשות איזשהו ניסוי קטן, ולקחת את ה-400 שקלים, כן. שבעצם ראינו שזה פלוס מינוס מחירי הבגדי ים, ולראות כמה בגדי ים בעצם אפשר להזמין בסכום הזה, כל אחת. כן. נזמין ממה? אלי אקספרס וכל מיני אתרים כאלה? אלי אקספרס, נקסט, טאסוס, כל האתרים האלה. אוקיי, מעולה. מה הטווח בערך של בגד ים? $10? כן, פחות מ$10 נראה לי זה יהיה מדי, כאילו אולי זה לא יהיה איכותי כל כך. עד 50 שקל בואי נגיד לבגד ים. אוקיי. אבל איך את יודעת עם המידות נגיד, עם לפי הלארג' היקפים, והזה? אנחנו נעשה היקפים, פשוט להתעלם נראה לי מכל המידות. בואי נלך, נסתכל בכל מיני, בכל מיני חנויות, בואי נחפש דברים דומים ונראה אם אפשר לעשות את זה ב-400 שקל. יאללה. אפשרי את חושבת? בואו ננסה, מתאים. זהו. התחלנו? נראה אנחנו מוכנות. יש!